עמלות בנקים, ריביות בנקים. זה לא מילה גסה היום לעשות משא ומתן עם הבנקים, חברים שלי, זה מה שנקרא must, עם סימן קריאה. היום זה אפשרי? זה כן, פרוץ. מה זאת בטח שזה אומרת? את רואה, הנה. אני אף פעם לא... מה? אף פעם לא עשית משא ומתן. אף פעם לא אז עשיתי אני משא אלמד אתכם ומתן, שיטה. משלם. אם את לוקחת הלוואה, את יודעת שיש עמלת ביול מסמכים, עמלת עריכת מסמכים, עמלת הפקיד שחייך אלייך, עמלת זה, זה קבור בתוך המיליון ששולחים לך בחתימה. אז תדעי, חד משמעית, קודם כל להציף, כמה עמלות אני משלמת? אני לא רוצה לשלם. לא רוצה? תעשי סקר שווקים בבנק אחר. אנחנו, הדור שלנו, יש לנו נאמנות לבנק, לפקיד. אין נאמנות היום לבנק. בנק שלא יעזור לך בזמן וייתן לך את ההטבות, תעברי הלאה. היום זה, לעבור בנק זה קל. רק המחשבה להעביר הוראות קבע. היום לא. בהקשת כפתור אחת מעבירה הוראות קבע. את מכירה?